רק בין ג'וליה ורליה, בכלל כל חולי עמו ישראל, בחסד וברחמים. יוסי, אתה תאמין והכל יסתדר בעזרת השם. הרב, איזה אחד אצלנו, בבניין, אשתו נפטרה. אז שאשתו היא נפטרה, הוא היה מוצא. אז כן. והוא אכל את הלב, כי הוא ממש, הם היו כמו זוג יונים אלה. נפטרה הוא לא. הוא היה מלמד אותנו קריאה מדויקת. תשמח אותו. אבל היום... תשמח, תודה רבה, משיח, השם ישמע אותך. מעל 5 שנים כבר הוא סובב. שמשלח לו בריאות ושמחה. זה? עובד חלש, מה קרה? היה רב צועק? סוף סוף קנה את הרמקול נורמלי. היה איזה רב צועק? כל רב צריך לפעול על הרמקול. יהודה קנה, לא אני. לא משנה מי. איך זה שחשבת לי? ברוך השם. מה זה כל רב נופל עליו? איזה דף אנחנו? מה אין לך סיפורים על רבי... מה עושים ברגבה עומר? לא אמרת... מה, אתה רוצה סיפורים? לא, מה עושים ברגבה עומר? ספר לכם. אנחנו... כמו כל שנה... בעזרת השם, בלי נדע. עמוד 126. כיבוד גם, בלי כיבוד. 126. בעזרת השם, אני סומך עליך, יוסי, שתביא כיבוד. כל בסדר. לא, אתה תמצא לי, אני אגיד לך... הרב סיים בניסים שהיה במושב קוממיות. באמת ניסים שהיו לאנשים בשמירת שמיטה, יש על זה סיפורים שממלאים ספרים שלמים. השתבח שמו בורא עולם אומר, וציוויתי את ברכתי לשלוש השנים. ויש ספורנו, תמיד אומרים אותו, כולם מכירים אותו. ואם תאמרו מה נוכל בשנה שמינית, וציוויתי את ברכתי לשלושת השנים. ואם לא תשאלו, הוא לא יצווה? לא יצווה, שואל הספורנו, רק אם תשאלו יצווה? מה זה ואם תאמרו מה נוכל? אם לא תאמרו, הקדוש ברוך הוא לא יצווה, היה צריך לומר שהקדוש ברוך הוא מצווה את ברכתו לשלוש שנים. אומר הספורנו, אומר הספורנו, הפלא ופלא. אז יש לזה שני תירוצים. הספורנו כותב, וזה כל פעם צריך לחזק אותנו בדבר הזה. הספורנו כותב, יש שני בחינות. יש אדם שהוא מאמין באמונה שלמה בבורא יתברך. הוא יודע שהשם יתברך זן, הוא מפרנס לכל, ושולחנו ערוך לכל. הוא לא מחפש לראות דווקא את הממון הרב שנמצא לו תחת ידו, אלא הוא יודע שהשם שולח ברכה. זה נקרא שהשם שולח ברכה בהשמך, ואכלתם לחמכם לשובע. לא בטוח שיש לו בכמויות אדירות, אבל המזון מתברך במאיו. יש לו משכורת לא ענקית בהכרח, אבל יש לו מזה פרנסה כמו שהוא צריך, ברווח ובשמחה. אדם לפעמים קשה לו לחיות ככה. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה לראות את הכמויות בתוך הכיס. אני רוצה לראות את הממון. אבל לפעמים יש כמויות ויש קצת הוצאות לפה או לשם. אז אומר הספורנו, זה פלא פלאות, אומר, אם לא תשאלו, אתם תעבדו בשנה השישית, יצא לכם תבואה רגיל, כמו בכל שנה ושנה, רגיל. לא תראו שום דבר מיוחד, שום דבר מיוחד לא תראו. אבל באורח פלא, זה יספיק לכם לשנה השביעית, לשנה השמינית, לא יהיה חסר לכם שום דבר. פתאום תראו שאין פנצ'ר, אין הוצאות קופות חולים, אין הוצאות מיוחדות, איך? איך המשכורת ככה והספיק לי כל כך הרבה? לא יודע. זה ברכה של השם יתברך. אבל אומר, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השמינית? מה עניינה, אם לא נזרע ולא נעבוד? ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לראות. אומר, אל תדאג. לחרד כמוך יש לי גם פתרון. מה יקרה? אתה תקבל כמויות כאלה של תבועה, כמויות אדירות, ותעבוד יותר קשה, ותביא יותר פועלים, ותמלא ותמלא ותמלא, וגם תזכור מחסנים. כי על הכמות של 126, כי הכמות של התבועה הזאת שיצא לך, תצטרך בשבילה מחסנים רבים. אז אומר, זה לא יתרון,
יש יתרון גדול מזה. היתרון הגדול זה מי שמאמין בהשם אמונה שלמה, ולא שואל עליו בכלל שאלות, אז הוא לא יראה הרבה יותר ממה שהוא מקבל בכל שנה, אבל באורח פלא אותה כמות הספיק לו לכל השנים האלה. אבל אם לבן אדם יש שאלות וקשה לו קצת, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני אתן לך לראות לשלוש שנים, אבל עליה וקוץ בה, יצטרך לעבוד קצת יותר קשה, יצטרך לזכור מחסנים בשביל לשמור את התבואה, יצטרך להעמיד שומרים, יצטרך להסתכל על זה. זה תלוי. רבי זושה אמר פירוש אחר, הוא אומר בדרך כלל אדם ששואל שאלות על הבורא יתברך קצת מוריד לו מהשפע, כי הבורא יתברך אומר תאמין בי באמונה שלמה. אם הוא שואל שאלות נגד הביטחון קצת גורע לו. אומר הקדוש ברוך הוא, עוד רגע, אומר הקדוש ברוך הוא, שמיטה יהיה לכם שמירה מיוחדת, אם לא תשאלו ודאי תקבלו, אבל גם אם תאמרו מה נוכל, גם אם תאמרו שבדרך כלל שאלות של חוסר ביטחון מורידות לאדם חס ושלום מהשפע, בשנת השמיטה לא יהיה לכם בעיה כזאת ואתם תקבלו שפע אלוקי גם עם שאלות. ולכן ראינו פלא פלאות, הרבה אנשים שראו שבשנה השמינית, אנחנו לא מבינים בכלל את החקלאים, זה חקלאי שעוצר את האדמה שלו שנה שלמה, זה מסירות נפש מעין כמוה, הוא מקבל כי מגיע לו כל מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא, אבל באמת זה מסירות נפש שקוראים אותה גיבורי כוח, עושה דברו לשמוע בכל דברו, מי גילה רע זה לבניי. חקלאי ששנה שלמה לא עובד בשדה הוא נחשב כמו מלאכי השרת, דינו כמו עם ישראל שעמדו ואמרו נעשה ונשמע, אין להם הבנה. איזה בן אדם יהיה מוכן לסגור את המפעל שלו פעם אחת בשנה? לך תגיד למנהל של שטראוס, תסגור את המפעל שלך פעם בשנה. הוא סגר בלי ברירה כמה חודשים, לא היה לו ברירה, חשבו מחשבות, סגרו להם בלי ברירה. מי מסוגל לסגור מפעל שלו לשנה שלמה? שנבין, חקלאים זה יותר מכל מפעל. ראית פעם חקלאי? חקלאי אתה מקילומטר מרחוק יכול לזהות, זה חקלאי, יש לו ידיים של חקלאי, פרצוף של חקלאי. זוכר בערב היה לומד פה מישהו בכל הלרב, אמרתי לו מה לך ולעבודת האדמה, מאיפה אתה יודע? היה לו פרצוף כזה, ידיים של חקלאי, אתה לוחץ לו יד כמו מכונת שיוף, ידיים חזקות, הפנים שלו של עובד אדמה, והוא אוהב את האדמה, הוא אוהב את האדמה, זה החיים שלו, שנה שלמה הוא עוזב את זה, זה גיבורי כוח עושה דברו, לכן מקבלים מתנה גדולה. היה אחד, די, עוזב ללמוד תורה, עכשיו לשבת ללמוד תורה. כותב הכלי יקר בפרשה שלנו, עיקר מצוות שמיטה זה שנאמין כי לי כל הארץ, שאדם מאמין שהפרנסה היא מעת הבורא יתברך, זה מטרת השמיטה. הקדוש ברוך הוא אומר, אבל כולנו מקיימים שמיטה, כל מי שעובד היום מקיים שמיטה, מתי? ביום שבת, הוא גם שומט את העבודה שלו. יום שבת תראה כולם עוזבים את העבודה, למה? ואתה יכול להרוויח יותר, אם תעבוד בשבת כביכול תרוויח יותר כסף, רק מה? אומר השם יתברך, ביום השביעי תשבות, לא תעבוד, כי השם יתברך שבת ביום השביעי, מורה על חידוש מעשה בראשית. אז מראה לקדוש ברוך הוא, אדם שובת בשבת, מראה לקדוש ברוך הוא, הפרנסה היא מאיתך יתברך, אני עושה השתדלות, אין לי עניין לעשות עבודה בשבת, כי אתה מפרנס אותי. ובאמת כתוב בחז"ל שכל השפע שמגיע לאדם במשך השבוע מגיע לו מכוח השבת. אז ככה זה גם בשמיטה, בא ללמד אותנו אמונה וביטחון בהשם יתברך. אז היה יהודי אחד, קראו אותו איציק, שהיה באחד המושבים, כולם שם היו עובדים בשמיטה, כולם היו עובדים בשמיטה. היהודי הזה היה הולך לשיעור דף יומי, הגיע לשיעור דף יומי, ובאחד השיעורים כבר בשנה השישית הרב דיבר על מעלת שומרי השמיטה, דיבר, אותו יהודי נהיה לו התלהבות גדולה, אומר לרב, מה זה אומר מצוות השמיטה? אז אומר לו, זה אומר שבשנה השביעית, אם אתה רוצה לקיים את המצוות שמיטה לגמרי, יש תקנה שכבר תקנו אותה לפני כמה דורות, לעשות היתר של מחירה וכולי לחקלאים, אבל הוא אומר לו, אתה רוצה לעשות את זה לגמרי, לגמרי, לשמור שמיטה לגמרי, אתה לא עובד בשדה בכלל. אומר לו הרב, אתה תלוש, אתה תלוש, אתה הזוי, אתה מדבר כמו בן אדם שהשתגע, מה זה לעזוב? מה אתה חושב? זה יש לך ערוגה ליד הבית שלך שלא תעבוד איתה? אני משלם ביטוח כל חודש,
אני משלם, אם אני לא יעבוד בשדה, עזוב מה אני לא מרוויח. אתה יודע מה אני מפסיד? אתה יודע כמה אני משלם? מי יעבוד איתי? אם אני אפסיד את הלקוחות שלי של השנה, הם ילכו לעבוד עם אנשים אחרים. על מה אתה מדבר? מי ייתן לי בכלל זרעים? מי ירצה לעבוד איתי? המדינה לא תרצה לעבוד איתי, והלקוחות לא ירצו לעבוד איתי. אומר לו, לכן אמרתי לך, לא הכרחתי אותך. זה המעלה של שומרי שמיטה שרואים ישועות. אומר לי, אתה יכול להבטיח לי שאני לא אפסיד מהשמיטה? אמר לו, לא, אני אין לי כוח להבטיח לך. אומר לו, אבל ידעת לדבר כל כך יפה בדרשה שלך, להגיד כמה מצוות השמיטה חשובה וכמה זה ציוויתי את ברכתי, אז למה אתה מפחד להבטיח לי? הוא אומר לו, כי אני אין לי כוח להבטיח לך. אני יודע אם דיברו בזמן הזה בדיוק, לא דיברו בזמן הזה. אומר לו, התחלת לפחד. הכנסתי לשלב המעשה, התחלת לפחד. אמר לו, בוא נלך לרב אלישיב. קח אותו לרב אלישיב. אמר לו, הרב, הוא רוצה הבטחה. הוא אומר לו, אם אתה תאמין באמונה שלמה, התורה הבטיחה לך, לא תפסיד. אומר לו אותו, מגיד שיעור, אבל בזמן הזה, לא בזמן הזה. אם תאמין באמונה שלמה, לא תפסיד. לא תפסיד. אמר לו, אז אני מאמין באמונה שלמה. לא רוצה לזרוע, לא רוצה לעשות. הלך דיבר עם החקלאים מסביבו, עם ה... זה, מספר להם, הוא לא הולך לעבוד שנה הבאה. חקלאי. פשוט, יהודי לא כל כך שומע תורה ומצוות, התחיל להתחזק, אמר להם, אני, אמרו לו, איזה זרעים אתה קונה, לא רוצה לעבוד בשמיטה, אני הולך לכולל. אמרו לו, לך לאברבנאל, למה לכולל? לך לאברבנאל, כפר שאול, בית משוגעים, אתה תלך לכולל, השתגעת לגמרי, איזה, איפה נפלת על השכל? אברך ילך לכולל, בסדר, לא יודע איך הוא חי עם המלגה, אבל אתה איך תשלם מהכולל את הנזקים שלך? אמרו, לא יודע אם יש לי מלגה בכולל, אני לא הולך בשביל מלגה. השם יפרנס אותי, אומר, רפואה שלמה, תהיה בריא, השם ישמור אותך, רפואת הנפש או רפואת הגוף. מתחילה השנה, הוא מספר אותו יהודי. כולם מתחילים לעבוד את השדה והוא לא נוגע, כבר 30 יום קודם יש עבודות שעשרות, לא נוגע, הוא קם בבוקר והלב שלו נצבט, קשה לו, הוא רואה את כולם יוצאים עם הטרקטורים, הוא לא יכול, הוא נמשך לעבודת האדמה, הוא מרגיש קשה, אבל והחזק ליבו בהשם אלוקיו, מתחזק, מתחזק, אומר, אני מאמין באמונה שלמה בבורא בך, השם ציווה, אני עושה, השם ציווה, אני עושה, וכולם לועגים לו, כולם צוחקים עליו, אומרים, נשתפשה דעתו, כנראה הזדקן, משהו זז לו שם באחד מהברגים, אין לו אחריות, חושבים שאין אחריות, יש לו בעיות, ונדים לו בראשם, והוא קם, ולאט לאט מתחזק, מתחזק, ומתחיל ללמוד בכולל, ולא מעניין אותו שום דבר, שום דבר, שום דבר. עובר עוד חודש, עוד חודש, בינתיים הוא רק משלם. הוא לא רואה שום דבר. מה הוא קיבל? שדה בור. נהרס לו. המכונות מושבתות. אומרים לו, טוב, תזכיר לנו את הכלים. תן את הטרקטור, נשלם לך. הנה, אולי מזה יהיה לך ברכה. ומה פתאום? יהיה לי ברכה שאני אעזור לכם לעבוד בשביעית? לא מזכיר לכם את הכלים. אומר, יארס לך הכלים, אתה משלם ביטוח, תן לנו. לא נותן לכם שום דבר. ועוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, בינתיים הוא אוכל חסכונות. איפה ציוויתי, איפה ברכתי. לא רואה שום דבר. אולי הוא חלם שפתאום השדה שלו תצמח לבד, פתאום רק בשלו יעבוד, אבל שום דבר. השדה שלו לא זרע, לא צומח. ברשותכם, מחילה. ברוך אתה, אדוני. לא אינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עוברת השנה השביעית, מתחילה השנה השמינית וכולם מחכים לקבל זרעים, דברים בשביל לזרוע בהם והוא התעכב מחמת שהראש שלו היה בעננים ובשנה השביעית והוא הגיע לקבל, אמרו לו, היה חלוקה של זרעים לפי מה שנותנים לחקלאים, אמרו לו, אתה לא אמור לקבל בכלל, אחד כמוך שמזניח את האדמה, הורס את האדמה שנה שלמה, אפילו שהרמב״ם כותב שהקדוש ברוך הוא ציווה על השמיטה בשביל שהשדה תנוח ואחרי זה תעבוד יותר טוב. אבל הכלי יקר חולק, חולק בזה, תראו בכלי יקר על הפרשה. אומר לו, אתה הורס את האדמה, אתה תהרוס, לא רוצים להביא לך, אבל גם בלאו הכי לא נשאר כלום. יש רק זרעים של סלרי, ככה כמו תשעה באב הם נראים, מטולעים כאלה, אם תרצה תקבל את הזרעים האלה של הסלרי. אומר, טוב, חוץ מסלרי מה יש עוד? רק סלרי. טוב, מה אני אעשה עם סלרי? גם אם כל המדינה תעשה מרקים סלרי כל היום,
אני כמות כזאת, מה צריכים? תן לי עוד זרעים. זה מה יש. רוצה, רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אומר, מה יש? יש. תביא את הזרעים שלך. סיפור שהיה, בזמננו. הוא זורע סלרי בכל השדה שלו, וכולם צוחקים עליו. משוגע. עברת גם את הזמן. ומה תעשה עם סלרי? שדה שלמה, דונמים כאלה, אתה עושה אותם בסלרי? אומר, השתבח שמו. התחילה עונת הגשמים. הסלרי שלו צומח. בלי עין הרע, אם תמיד סלרי מגיע לכמה, 30 סנטימטר, לא יודע כמה, הסלרי שלו כמעט מטר, ענק, הכל, כל השדה, עכשיו הוא מרגיש מבסוט, השדה שלי סלרי, אומרים להם, משוגע, מה תעשה איתם? אתה הולך זורע על הריק וקוצר לבעלה, מה תחתוך את כל הסלרי, אין לך לאן לתת אותו, הכל ילך לך לאיבוד, הכל ילך לך לאיבוד, וכולם היו מכנים אותו בקיבוץ, איציק סלרי. ככה היו צוחקים עליו, בוקר טוב איציק סלרי, בוקר טוב משוגע, מה שלומך, רפואה שלמה, אל תשאל, נדפקת בשנה השביעית, גם בשנה השמינית. אבל הוא אומר, הוא מחכה בסבלנות הוא והאמונה שלו. אחרי כמה זמן, הוא מקבל טלפון מהזה שאחראי על הזרעים. אומר לו, תגיד לי, אני נתתי לך זרעים של סלרי, יצא לך אחר מהזרעים האלה, יצא לך משהו? מה יצא לי? אני חי סלרי, נושם סלרי, אוכל סלרי, ישן סלרי, מה זה יצא לי? הכל סלרי. בוא תראה מה יצא. הוא אומר, שיחק לך המזל. היה קרה בארצות אירופה, יש ביקוש אדיר ליבוש הסלרי. כמה אתה מוכן? ישלמו לך פי שלוש. תן מחיר. הוא אומר, הוא התעשר מה שהוא לא התעשר בכל השבע השנים. בא להם עם אאודי חדשה לקיבוץ. נכנס, אומר להם, זה האודי של הסלרי, של השנה השביעית. השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, בטח בו ולא יחזב אותו. שעה? קידוש השם. קידוש השם גדול. שלח לו את הפרנסה ברווח, ועשה את התבואה לשלוש שנים. קיבל יותר משלוש שנים. הרכב השרד שלו, הוא הראה לכולם כמה אמונה בהשם יתברך, אבל לא כל אחד מסוגל להאמין. והאמונה השלמה בהשם יתברך, זה לא רק שהוא יקבל הרבה. ברגיל, האמונה של השם יתברך, שהשם יתברך, הוא זן, הוא מפרנס לכל, שולחנו ערו לכל, ונותן לאדם מה שהוא צריך, כדי מחייתו או כדי מחסורו. זה האמונה השלמה של האדם. כל מי שנמצא פה ודאי מאמין באמונה שלמה בבורא יתברך. אם לא, הוא היה הולך לחפש השלמת הכנסה, לעבוד באיזה בודקה, עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, או לעבוד באיזה מקום. לכן ודאי, כל מי שנמצא במקום הזה, ודאי מאמין בזה באמונה שלמה. אנחנו חוזרים לגמרא, אם ירצה השם. עמוד 126. למטה. הרבה עשרה שורות מלמטה. אל תבחן אותו, אתה דבר, הוא בעצמו אתה בא בחנוני. רק במעשרות. רק במעשרות. רק במעשרות. מותר לבחון את השם יתברך. אם אתה רוצה אמון, אז עד הסוף. רק במעשרות מותר לבחון את השם יתברך. כדאי מאוד לא לבחון אותו, לא לנסות לבחון אותו בשאר דברים, שהוא לא יעשה בחינה חוזרת. כמה אנחנו חזקים. וכדאי לא לשאול אותו הרבה שאלות, שהוא לא יקרא לנו לבקש תשובות. לכן אנחנו מאמינים בשם יתברך באמונה שלמה. תדע שמצוות מעשרות ומצוות צדקה היא יוצאת מן הכלל. הרי אמר לנו כבר אנטיגנוס, איש סוחו, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. והיא מורה שמיים עליכם. מה זה והיא מורה שמיים עליכם? מה זה? אז הפשטות שיהיה לכם מירת שמיים. אבל רבי יצחק קארו אומר שהיא מורה שמיים עליכם, שהשם יתברך ישמור עליכם באופן שיהיה עליכם מורה. כלומר, יפחדו ממכם. השם יתברך ישמור עליכם שמירה מעולה. ככה כותב רבי יצחק קארו, מביא את זה במדרש שמואל, רבי שמואל דיוזדה, מתלמידי האריזה, יפחדו ממכם. אין פחד. אבל איך זה מתקשר עם הרשע? אה? זה
זה מתקשרים לרשע, זה שני נושאים שונים. נכון, לכן השאלה הזאת היא ככה, אז הוא אומר, כיוון שאתם תעבדו את השם מאהבה, זה השכר. זה השכר שהוא יקבל, בגלל שאתה עובד את השם מאהבה, זה בדיוק. אבל למה השכר הזה? אז זה שאלה, נכון, זה שאלה, זה לשיעור הבא, אחרי שנעיין. שאלה קשה שאלת, צודק, כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. אני לא הספקתי לעיין בזה, ראיתי את זה מקופיה, שרבי יצחק קארו מביא אותו רבי שמואל דיוזדו במדרש שמואל, אתה צודק. זה בעצם הקושייה שעומדים בה המפרשים. מה הקשר בין המילים, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב, ויהי מורה שמיים עליכם. אז אחד הפירושים למה שהוא שואל, מה הקשר בין שני הפסקאות? שאל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פס, כלומר, תעבדו את השם מאהבה, אבל לפעמים אדם שעובד מאהבה חסר לו בעירה. הוא מרגיש אוהב, מרגיש בן, אומר לכן ויהי מורה שמיים עליכם. זה פירוש אחד. הפירוש שלו ששכר לזה שאהבת המאהבה תקבל שיראו ממכם, צריך להבין, צודק, למה זה מידה כנגד מידה. אף על פי כן, במצוות הצדקה כתוב שהנותן סלע לצדקה על מנת שיחיה בני, הרי זה צדיק גמור, או הרי זה צדקה גמורה, הנה אתה רואה על מנת לקבל פרס, וזה נקרא צדיק גמור. זה מיוחד. מצוות צדקה יש לדין בפני עצמו. שאר המצוות יעשה אותם אדם שלא על מנת לקבל שכר. אומרת הגמרא, רב ושמואל, דאמרת רביו, כל המקל בסעודת הקזת דם, מקלים לו מזונותיו מן השמיים. חז ושלום נחסר לו בפרנסה. ואומרים, הוא על חייו לא חס. אני אחוס עליו, כמו שהזכרנו בשיעור אתמול, כשהיו בזמן חז"ל נוהגים לעשות הקזת דם. מה, חמקי עניין, זה נהיה סורר או מורה? בסדר? היו נוהגים להקיז דם. תכף נראה, כל כמה זמן היו עושים את הקזת דם. מכל מקום, אחרי הקזת דם, היה צריך האדם להיזהר בשמירת גופו ולאכול. ראינו אתמול שהתירו לו לעשות כל מיני רמאויות בשביל שיתנו לו לאכול ולשתות שלא יסכן את נפשו, ללכת לעשות כל מיני קונצים, להגיד לאשתו, אל תשאלי, רב גדול מגיע אלינו לביקור, תכין לו סעודה גדולה, לא הגיע, למה? בשביל שיוכל כמו שצריך, הכל, תראו לו דברים. אומרים רב ושמואל ביחד, מי שעושה הקזת דם ולא אוכל אחרי זה, אומר שטויות, הכל בסדר, מקלים לו מזונותיו מן השמיים, מפסיד, למה? אומרים לו, איך אתה לא חס על הבריאות שלך, על החיים שלך, למה אנחנו נחוס עליך? למה רב ושמואל דאמרת רביו? למה לא מספיק שמואל לבד שיגיד את זה? אז ראיתי פירוש יפה, אומר שמואל, בדרך כלל יש מחלוקת ביניהם, בזה אין מחלוקת, יפה. אבל יותר מזה, אם שמואל לבד היה אומר את הממרה הזאת, מה היינו אומרים? טוב, שמואל רופא. עזוב אותך מהרופאים, כל דבר עושים ממנו הצלת נפשות, הצלת נפשות, פיקוח נפש. לא היו שומעים לשמואל. אומר רב ושמואל דאמרת רביו. גם רב שאמר במקום אחר שצריך אדם לסגף את נפשו, גם רב מודה לשמואל שבסעודת הקזת דם אסור לאדם להקל בזה, כי אם חס ושלום הקל בזה, יכול להפסיד. עוד דבר, רב ושמואל דאמרת רביו. איימן דעבד מילתא, אותו אדם שעושה הקזת דם, לא ליטוב איך הדקריך זיקה, לא יישב איפה שיש רוח, לא לא מזיקים, הרוח עצמו, הגמרא אומרת, הרוח עצמו מזיקה לו, אז לא יישב איפה שיש רוח. דילמה שפילה אומנה ומוקימלה רביעתה. תראה איזה חשש יש. היו כל כך הרבה מוציאים לו דם, שמה האומן הוציא לו כל כך הרבה דם ושאיר לו רק רביעית דם בגופו. ימח שמם, מי היו עושים את זה בזמננו? הנאצים ימח שמם היו בוחרים, גם היו עושים ניסיונות, אבל לא רק זה, היו לוקחים קבוצות של יהודים שהם היו עם עיניים כחולות, עיניים ירוקות, והיו נותנים להם לשבת בחדר מסוים, והם היו מפתמים אותם, נותנים להם לאכול ולשתות. מה היו עושים? היו לוקחים להם כמויות אדירות של דם,
חלק מהם היו מתים מזה, כי היו מוציאים להם דם יותר ממה שהגוף שלהם מסוגל, אבל היו מוציאים להם כמויות של דם בשביל לתת אותם למלחמה. ככה ימח שמם המוח הסתני שלהם עבד, ששלא יחסר להם לפצועים שלהם, השם יקום מהם, בעזרת השם נקמה גדולה, שלא יחסר להם דמים, היו מושיבים אותם ולוקחים להם דם עד ממש שהם עומדים למות, עד הסוף. אז הגמרא אומרת שאם ישאירו לו רביעית דם, יחיה. אבל מה קורה? היה אומן מקצוען, השאיר לו בדיוק רביעית דם, אבל את הזיקה, תבוא הרוח ושייף מיני, מריקה ממנו עוד טיפה מהרביעית דם שנשאר לו, ואת היא לידי סכנה. לכן נזהר. היום אנחנו לא רגילים בדברים האלה. אומרת הגמרא, שמואל אב הרגיל, היה רגיל להקיס דם, ועבד מילקה בביתה, דשב לבניה ועריכה. היה עושה את הקזת דם, היה יושב בבית שעובי הכותל שלו, היה ברוחב שבע לבנים ועריח. שלא ייכנס אפילו טיפת רוח או טיפת קור, כי הוא היה מקיס דם הרבה. יום אחד עבד, יום אחד עשה הקזה דם, והרגיש בנפשה, הרגיש בעצמו חולשה. אמר, מה קרה? בדק וחסר חד עריכה. הוא ראה שמעובי הכותל היה חסר עריח אחד, אבל כמה עובי היה לכותל? היה שם עובי של שבע לבנים ועריח. עריח אחד היה חסר לו בבית, והוא כבר הרגיש שהוא מסתכל מנשא. אז אנחנו לא מבינים בדברים האלה. מי יכול, כמו שאמרנו, הגוף נשתנה בזמן חזל, הרפואות נשתנו. אסור לנו לעשות רפואות שהיו בזמן חזל ולהתרפות בהם, כיוון שנשתנו הדברים. רב ושמואל דאבת רבי, הימן דעביד מילטה, לטעום מידי ועדר לפוק, מי שקיס דם, יטוב דבר ואחרי זה יצא לחוץ. זה לא טעים מידי, אם לא טעים כלום ומיד יוצא, אי פגע בשחווה, ירקה הפה. אם בדיוק רואה לא עליכם ולא על אף אחד מישראל לוויה, ורואה באמת, הוא יכול לקבל ירוקת. זה נראה סוג של משהו סגולי. והיא פגע, במן דקטל נפשה, מית. אם הוא יראה רוצח, אדם שרצח, יראה אותו אחרי שהוא יקיס דם, בלי שהוא טעה משהו, ימות. ייפגע בדבר אחר, אם יראה חזיר, קשה לדבר אחר. דבר אחר, יש לו כמה ביטויים. חזיר, מכנים אותו דבר אחר. גם צרעת, מכנים אותו דבר אחר. גם להבדיל תשמיש, מכנים אותו דבר אחר. מכנים אותו דברים שלא רוצים להזכיר את שמם, אז מכנים אותם אחר. זה לא כמו רבי מאיר, שכינו אותו אחרים. למה כינו אותו אחרים? בגלל אותו מעשה שהיה מעשה שביקשו אותו המלכות, והם טבעו, הוציאו עליו, כמו שהיום עושים פשקבילים, מבוקש, עם ככה סימון כזה של קליעה למטרה, עשו על רבי מאיר מבוקש, ואמרו מי שיראה אותו, אז ימסור אותו למלכות, ויום אחד פגש בו אחד וגילה, הנה, מה עשה רבי מאיר, יוסי, מה עשה רבי מאיר? לאן ברח? אמר שהוא נכנס לעצר. נכנס למסעדה. נכנס למסעדה. אכל מהזה. והכניס את היד שלו לתבשיל של איסור. זה לא יהודי. תבשיל של איסור, אבל ליקק את האצבע השנייה. לא את האצבע שהכניס איסור. מה זה? זה אוכל מאכל איסור? אמרו, אחרים הוא. זה לא רבי מאיר, זה מישהו אחר. מאז היום מקנים אותו, אחרים אומרים, אחר. טוב. לא חזה שלום אחר, שזה רבו, נכון, הוא כינו אותו אחר, נכון, זה היה רבו, תוכו אכל, כליפתו זרק, ניסה להחזיר אותו בתשובה, היה רואה אותו עם הסוס, רוכב בשבת, והיה הולך אחריו ושואל אותו שאלות, המפלפל איתו בלימוד, צריך לדעת, גם אדם שחזר בשאלה, אתה רק מדבר איתו בלימוד, הוא עדיין, אני ראיתי אחד כזה, היה באיזה מקום, אמרו לי, בוא תראה, פלוני מחלק את כל הספרייה שלו, הלכתי לשם, ראיתי בן אדם שהיה יהודי שומר תורה ומצוות והיה תלמיד חכם, חיבר ספר חשוב בעניין גר תושב, מפלפל גדול הוא היה, לא היה תלמיד חכם מוכר, אבל מאוד אוהב ספרים, מאוד אוהב ספרים, אבל כנראה חוץ מהספרי קדושה שלו למד גם חוכמות חיצוניות. אני ראיתי בספרייה שלו כמה דברים שהם חיצוניים. יש תשובה של הרב פיינשטיין,
שמישהו מפלפל איתו בכמה דברים שם נגד התשובה שלו, וכותב לו הרב פיינשטיין, מתוך התשובה שלך ניכר שאתה קורא גם תודה רבה מכילה בספרים חיצוניים, ולכן לא רוצה לענות לך, כי היות אתה קורא בספרים חיצוניים, הדעה שלך משובשת. מסכן הבן אדם הזה, אתה ראית אותו לפני זה, חסיד עם זקן ופאות, פגשתי אותו, הוריד את הכל, את כל הסממנים שלו, והחליט להוציא את כל הספרים שלו מהבית. הוא לא דתי בכלל, אבל מה, אני נמצא שם והוא אומר, את זה, את זה ואת זה ואת זה לא. שיר לו רמב״ם, שיר לו שס, שיר לו משנה ברורה, שיר לו עוד כמה ספרים. אז אמרתי לו, אני לא מסוגל לקחת ממך בכלל ספרים, לא לקחתי בשבילי. לא מסוגל לקחת, לא הייתי מסוגל לקחת. אמרתי לו, ניכר שאתה עדיין אוהב את התורה. אומר לי, ברור. אמרתי לו, אז תחזור. תחזור, הבית כנסת מחכה לך. תחזור, בוא לבית כנסת. ללמוד. אמר לי, בשמחה. בשמחה. למה? כי מי שעסק בתורה, הלב שלו נמשך. אז אמר לו רבי מאיר לאלישע, תיזהר, אתה עומד לצאת מחוץ לתחום. אתה רואה, הוא ידע לדבר איתו בצורה יפה, לא אמר לו רשע, אתה נוסע לסוס בשבת. אלישע אמר לו רבי מאיר, נכון. עדי הסוס, הוא ידע בדיוק מה עובר. נכון, מנע לו, נכון, אתה צודק. אבל אתה יכול לחזור בתשובה. בסוף הוא הוציא אותו, הוציא אותו, הכניס אותו לגן עדן, נכון? לא, הוא העלה שם מקברו, הוא העלה שם מקברו, אמר לו חוכמה לשים את רבך בגיהנום, וכשאני אמות, כשאני אמות, תראו כבר לא יעלה שם, כן? אבל הנה, תיקן אותו, תיקן אותו, למה? גם אנוש לצדיק לא טוב. טוב, אומרת הגמרא, כי הוא גם לא כל כך היה אשם בכל מה שקרה. אומרת הגמרא, ובשמיים אמרו לו, חוץ מהאחרים, את תורתו של רבי מאיר בתחילה לא הזכירו בשמיים. אחרי זה שסנגרו עליו בארץ ואמרו, רבי מאיר תוכו אכל כליפתו זרק, חזרו בשמיים ללמוד בשמועתיו. אומרת הגמרא, רבו שמואל דאמרי את רביו. עוד דבר אמרו, איימן דעביד מילתא, מי שעשה כזה דם, לישא פורתא ועדר ליקום. תחכה רגע לפני שאתה קם, תראו גם בקופת חולים היום, אומרים לאדם לפעמים, תמתין כמה דקות ליד המרפאה. זה לא 20 דקות, זה לא הלכה למשה מסיני, אבל בכל אופן כדאי לו להמתין. אתה רואה שגם חז"ל אמרו שאם אדם מקיס דם, ימתין. למה? תאמר מור, חמישה דברים קרובים למיטה יותר מן החיים, ואלו הם, אכל ועמד. אכל, יחכה. שתה ועמד, ישן ועמד, הקיז דם ועמד, שימש מיטתו ועמד, כל אלה צריך לשאות. כמה? כמה? אז אומר המהר"ל, חכמים לא נתנו שיעור בדבר, אבל בפת, כדי שיברך ברכת המזון, במזונות, כדי שיברך על המחיה, בשאר דברים שברכתם נפשות, כדי שיברך נפשות. בקימה, אמרו כבר, כדי שיאמר מודה אני, יכול לקום. למה? צריך שהאדם שלו יתפשט באיברים. אם יד קופץ בבעלה, תראו, הדופק שלו חזק מאוד. זה מזיק לאדם. אבל מספיק 12 שניות. יש מחמירים בזה 12 דקות, יש מחמירים 12 שעות, מאז שמאירים אותם. כל אחד מחמיר כפי כוחו. איך כותב הבאר היטב? והרבה מחמירים בשבת כחומרת האריזה. לישון כמה שעות, ולוואי ויעדרו כן בכל חומרותיו והנהגותיו. כותב הבאר היטב, אבי, שמחמירים כולם, כולנו זוכים להחמיר בדברי האריזה, ברוך השם. גם אנחנו החמרנו בזה, השבת ישנו זה, אבל צריך לנהוג עוד חומרות של האריזה. יש כאלה לא ישנים בכלל. שרי, סיפר לי אחד הרבנים פה, אומר לי שהוא לא יודע מה זה לישון בשבת ביום. לעולם הוא לא נח בשבת, לעולם. יש לי שרואים, הוא הולך לכל מיני שומות, הוא לא יכול, אין לו זמן. כן, הוא אמר לי שהוא מעולם, זה גם בלילה. הוא עושה פה, ושאמרו לו בעצם בשבת, שאומר, אסור לו לישון. הוא אומר שאומר, לא יכול לישון. אז הרב כעניין, יש אומרים שינה בשבת תענוג, יש אומרים שיעור בשבת תענוג. גם שיעור?
גם שיעור, גם שינה. 24 שעות שינה. גם שיחה. גם שמחה. גם שמחה בשבת תענוג. טוב. אין שמחה בשבת. אה? אין שמחה בשבת. אין דין. כל רגע של שבת. נכון, יש דין של שמחה זה ביום טוב. אבל יש מצווה לשמוח תמיד. רק לא שמחה. מה שדיברו ביום טוב, שבשבת אין דין של שמחה, זה לגבי בשר ויין. אבל אדם צריך להיות שמח כל הזמן. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. עבדו את השם בשמחה וגילו ברעדה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. לכן חייב אדם לעבוד את השם בשמחה כל הזמן. גם כתוב שאפילו שצריך לזכור את חורבן בית המקדש, אומר האריז"ל, יש שני פעמים, שני זמנים, שצריך להיות בשמחה רבה לגמרי, בלי להתעצב בכלל על החורבן. מתי זה? בשעה שלומדים ובשעה שמתפללים. בשעה שמתפללים מחמת שהתפילה הם כנגד הקורבנות. אז איך ייתכן שאדם יהיה עצוב כשהוא עושה דברים של קורבנות? ובשעה שהוא לומד, כי כתוב זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, לא שלמים, מי שעוסק בתורה לא צריך לא עולה, יש חדווה גדולה בשמיים ובארץ. אומרת הגמרא, אז זה השיעור של הדברים האלה. לא יקום מיד, לא יקום מיד. יש אומרים, דווקא אם הוא עשה את כל הדברים האלה ביחד, אז הוא מסתכן, כך דעת הספות. רק אם הוא אכל, שתה, עמד, הקיס דם ושימש מידתו, בכל זה הוא לא שער, כשעושה את כל הדברים האלה ובכולם הוא מזלזל, אז זה מסכן אותו, אבל אם אחד מהדברים הוא עשה, אומרים זה לא מזיק לו, בכל מקרה חוששים גם לדבר הזה. אומרת הגמרא, אמר שמואל, פורסא דדמא כל תלתין יומין, כל כמה זמן כדאי לעשות הקזה דם? כל 30 יום. ובין הפרקים, בין פרקי שנותיו, אחרי שבן אדם נהיה כבר בין 40 שנה, ימעט, לא כל חודש, אלא כל חודשיים. ובין הפרקים, הגיע לגיל 60, או תחנת ביניים, יחזור וימעט כל 3 חודשים. למה? דמו לא כל כך חם, הוא עלול להצטנן, עלול להיחלש, לכן לא מחסירים ממנו דם כל חודש. ואמר שמואל, פורסא דדמא חד בשבתא, ארבעה ומעלה שבתא. זמן ההקזה זה ביום ראשון, ביום רביעי ובערב שבת. אבל שני וחמישי לא. שני וחמישי לא כדאי לעשות הקזה. למה? ואמר מור, מי שיש לו זכות אבות שתגן עליו, יקיז דם בשני וחמישי. למה? אומר שבדין של מעלה ושל מטה שווים כאחד. וכיוון שבזמנם בתי דינים היו יושבים בשני וחמישי, אז בתי דינים של מעלה גם כן יושבים ודנים שם יותר מכל יום ויום שכתוב בגמרא בראש השנה שאדם נידון, ולכן צריך להיזהר שחס ושלום כשהוא מחליש את עצמו שלא יהיה עליו דין. בתלתה בשבתה מהי טעמה? לא. למה ביום שלישי לא יעשה? משום דקאי מלא מעדים בזווה. מזל מעדים הוא חל בשעה שמינית בו, שהיא שעה זוגית, וזוגות זה בעיה, ומעדים זה בעיה, זה חס ושלום ממונה על חרב ופורענות, לכן צריך להיזהר. אומרת הגמרא, גם במעלה שבתה, גם ביום שישי נני קיימה בזווה, גם חל בשעה שישית. מה זה חל? אני לא רוצה להיכנס לזה הרבה, למדנו את זה פעם כאן. יש שצם חנחל. מה זה שצם חנחל? מהיום שנתלו המאורות ביום רביעי, כל שעה משתנה המזלות. שצם חנחל. בהתחלה יש לנו את שבתאי, אחרי זה את צדק, אחרי זה יש לנו נוגה וכוכב, סליחה, שבתאי צדק מאדים, שצם, וחנחל זה חמה, נוגה, לבנה ולבנה. שצם, חנחל. בסדר, שבתאי צדק מאדים, חמה, נוגה, כוכב ולבנה. כל שעה זה מתחלף. זה מזל שעות. יש כמה וכמה סוגי מזלות שזה משפיע גם באיזה שעה אדם נולד. באיזה חודש אדם נולד, באיזה יום אדם נולד, באיזה שעה אדם נולד, זה לא רק מתבטא איזה מזל אתה, אז אתה ככה וככה וככה וככה. יש מזל של חודש, יש עניין של יום, ויש מזלות של שעה. אז בימים הללו זה משתנה
כל שעה כמו שאמרנו, בימים האלה מזל מאדים חל בשעה זוגית, ולכן זה מסוכן יותר. אומרת הגמרא עוד דבר, אז אומרת הגמרא ביום שישי למה לא בעיה? כיוון דדשו ברבים שומר פתאים השם, הרבה כבר רגילים ביום שישי להכיס דם בשביל שבשבת יהיה להם כוח לסבול את האוכל, אז אין בזה נזק. אמר שמואל ארבעה דו ארבעה, אם חל יום רביעי ביום ד' לחודש, או ארבעה דו ארבשר, חל יום רביעי ביום י' ד' לחודש, או ארבעה דו 24, גם כן סכנת. זה דברים סגוליים. ראש חודש ושני לו, חולשה, גם ביום ראש חודש וביום שני של ראש, סמוך לראש חודש, גם לא יקיס בו דם. שלישי לו, סכנה. אומרת הגמרא, מעל היום התווה, ערב יום טוב, חולשה. מעל היום הדעצרת, סכנת. ערב יום השבועות, סכנה. גם היום. אם אומרים לאדם, תבחר מועד לניתוח, או שיבחר איזה זמן לטיפול מסוים, לא יעשה אותו בערב חג השבועות. ושומרים לא רק בערב חג השבועות, אלא גם בערב יום טוב רגיל, לא יעשה גזרה משום ערב חג השבועות. מה מיוחד בערב יום חג השבועות? אז אומרת הגמרא, מעל ליום הדעצרת סכנת, וגזרו רבנן, הכולו מעל ליום הטבה. גזרו חכמים על כל ערב יום טוב, שלא יקיזו בו דם ולא יעשו טיפולים רפואיים שהם לא מוכרחים, משום יום הטבה דעצרת, דנפיק בזיקה, יש בו רוח מיוחד ושמי תבוח. כבר בזמן מתן תורה אומרת הגמרא, היה שד מסוים שקראו לו תבוח, שהוא עמד מוכן למלחמה, ואמר, אם מקבלים ישראל את התורה מוטב, ואם לא, חס ושלום, אומרת הגמרא, היא לא קיבלו ישראל תורה, אבל תבח לו לבשריו ולדמיו. עכשיו, היות וכבר דיברנו כמה פעמים, מה שכותב הרבי מדינוב, הרב אבני יששכר, שכותב שבכל שנה ושנה חלה התעוררות אותו היום שהיה בזמנו. בזמן מתן תורה חלה התעוררות של מתן תורה, בזמן פסח חלה התעוררות של גאולה, בזמן שביעי של פסח חלה התעוררות של אמונה, בזמן סוכות, ותמיד תמיד בכל חג חלה התעוררות שלו. אומר עכשיו ערב חג השבועות חלה התעוררות של קבלת תורה, אבל גם חל מה? חס ושלום התבוח. בזמן הזה לא כדאי להכיס דם, לא כדאי לעשות טיפול. ככה נוהגים בדרך כלל, שאם מבקשים מהאדם לא משהו פיקוח נפש, אם אדם חס ושלום לא מרגיש טוב והרופא אומר סכנה צריך לטפל בו, לא יגיד עכשיו ערב יום טוב מסוכן, יהיה סכנה. אבל אם קובעים לו זמן לטיפול, לא יעשה אותו בערב חג השבועות, לא בערב חג השבועות. אומרת הגמרא, אמר שמואל, אכל חיטה והקיז דם, לא הקיז אלא לאותה חיטה. אם אחרי האוכל הולך לעשות הקזה דם, לא עוזר לו. הקזה רק מורידה לו את הכובד של המאכל, כי המאכל נהפך לדם. והנמילה לרפואה, הקיז דם לרפואה, אבל להקול המקין. אם הוא רוצה להקיז דם בשביל להוריד לו קצת האוכל, אין בעיה. המקיז דם, שתייה לאלתר. שתייה מועילה לו מיד לאחר הקזה. ואכילה, עד חצי מיל. רגע, היא באה לו שתייה לאלתר מעלה. אבל בתר הכי קשה, אם שותה אחרי זה מסוכן לו, עוד אילמה לא קשה ולא מעל לתקו, מסתפק את הגמר. היא באה אלו, אכילה שאמרנו, עד חצי מיל, עוד כמה מעלה, צריך לחכות חצי, אבל בתר הכי, הוא מקמה הכי קשה, עוד אילמה לא קשה ולא מעל לתקו. מה אתה אומר? לא כזה דם, אבל אם אומרים לבן אדם לעשות טיפול רפואי, יעדיף לעשות אותו לא בערב חג השבוע. לא, נדבר שם על כזה דם, לא על טיפול רפואי. היום לא נוהגים להכיס דם. צעיר, היה עושים את זה עם עלוקות, היה תמיד כתוב, שם... הספרים היה להם עלוקות, תוכנים צנות, וכתוב שם, הגיעו עלוקות חדשות. כן? אנשים לא אהבו עלוקות ישנות. למה הם כבר משומשות? כן, עושים את זה על הגב, והיו לפני 60 שנה. אז הם בעצם היו מוציאים לו, אבל זה לא היה ממש כזה אדם. הם מתנפחים. הם היו מתנפחים, זאת אומרת, הם היו לוקחים לו מהדם. אני לא יודע למה הרפואה היום לא מכירה בזה, כאילו אני שאלתי כמה פעמים רופאים שמבינים, הם אומרים שהם לא מכירים בזה כל כך. אז אני... אומרים שתרומת דם משפיעה על אדם לתורה. כן, אבל כמה מוציאים לו בתרומת דם? מזרק,
לא. כמה? לא, נכון, לא מזריק, זה בדיקת דם. כמה מוציאים בתרומה, רביעי? חצי, כמה? כמה? חצי ליטר. חצי ליטר? חצי ליטר, אבל לא משאירים לרביעית. דמרה אומרת, אם תשאיר לו, הם היו מקיזים כל כך הרבה דם, שהיו משאירים לאדם רביעית בגוף. אז בזמננו... מה? דמרה אומרת שעד רביעית חי. אם נשאר בו רביעית? אם נשאר בו רביעית חי, ככה גמרא אומרת, אבל אם ירד לו עוד טיפה ימות. השתנו התוואים. מה שכתוב פה זה לא תעזר. אז הם אומרים שזה טוב שאדם מדי פעם יתרום דם. אבל ילך, אבל בלי תרומה, שמעת פעם רופא היום שמקיז דם בלי תרומה, אומר זה טוב, שתוציא, לא שמענו. לא שמענו. טוב. צריך לדעת איפה לתרום. היום יש תרומות שלוקחים אותם מסכן, מחבל, לא התכוון, יצא להרוג ומסכן פגעו בו, אז מרחמים עליו, אז רוצים להביא לו תרומות דם גם כן, אומרים מסכן, צריך לעזור לו, זה לא פשוט, מפנים את המחבל ביחד עם זה שהוא ניסה להרוג אותו, באותו, לא יודעים שיכול לקום, אלה יש להם שבע נשמות, הבהמות האלה, יכול לקום מהאינפוזיה שלו ולהרוג עוד פעם, יש להם תאווה לרצוח, יש להם תאווה, אור החיים הקדוש כותב של הישמעאלי יש תאווה שאנחנו לא מבינים אותה להשמיד ולהרוג. יש לו תאווה אדירה לדבר הזה. ולולא שהקדוש ברוך הוא מטיל עליהם מורה ומצנן להם את זה, לא היו יכולים, כל הזמן היו, יש להם תאווה גדולה, תאווה גדולה לדבר הזה. טוב, ברוך אדוני לעולם, השם יציל אותנו מכל אויבינו, מכל שונאינו, מכל מבקשי רעתנו. מביא רניה ונקשה ומעצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי רבנים תורה מצוות שנעימה, ונחה וצמד צדקו יגדיל תורה ויאדיר.